חבר לי. כתבה ריקי וקן. חבר לי, הוא מרגליות לו בפיו. חבר לי חכם, חבר לי חביב. כשאתה חבר שלי, תמיד יש מי שמעודד אותי. קורא לי לקום, קורא לי לנצח. מזכיר שאני יכול, כאשר אני שוכח. בחברי הטוב, אני בוטח. יש לנו תיבת סודות, אשר אנו ממלאים, נועלים, ולאף אחד לא מגלים. לפעמים, יחד בשקט, את התיבה פותחים, פותחים את הסודות, ומיד נועלים. לאף אחד לא מגלים. כשאתה חבר שלי, תמיד יש מאחוריי מי ששומר עליי. חבר לי נחמד, אני לא, והוא לי לעד. חבר, כתבה ריקי זקן. כשיש לי אותך, יש לי הרבה יותר. כשיש לי אותך, יש לי חבר. כשיש לי אותך, יש לי מי לדבר. כשיש לי אותך, יש לך אותי. אני עוזר לך, ואתה עזר כנגדי. כשיש לי אותך, יש לי הרבה יותר. כשיש לי אותך, יש לי חבר. יש לי למי לספר. אם כעסתי, אם שמחתי, ועל כל דבר אחר. כאשר דמעה באה ונופלת, יש לי אותך. נעלם העצב, נשארת שמחה. יש לי הרבה יותר כשיש לי אותך. בוא חבר, את הרגע הרע, בוא, שחרר. כשיש לי אותך, אני לא צריך יותר. חבר חדש, כתבה ריקי זקן. יש לי חבר חדש, הוא הגיע פתאום מן החלל החיצון. לבוש היטב בחליפת חלל, תחילה לא הבחנתי בו בכלל. פתאום הוא הוריד את הקסדה, שאל האם אוכל הרגע להחזיק לו אותה
הושיט ואמר תודה. לא ידעתי אם לילדים זה מותר להכיר פתאום חייזר. החזקתי את הקסדה, היא הייתה קשה. אמרתי לו, בבקשה. הזמנתי יום אחד חייזר לבריכה. הייתי בטוח, בטוח שהוא ישמח, אבל הוא בכה. לא הייתי בטוח אם מותר לשאול חייזר מה הוא מרגיש. הבטחתי שישמור לו על הקסדה מכל משמר, אם זה יגרום לו להיות יותר מאושר. אבל אז אמר החייזר שהוא לא רוצה יותר להיות חייזר. סיפר שהכוכב שלו קר ולעיתים מנוכר, ועכשיו הוא החליט שהוא נשאר. אז הזמנתי אותו שוב לבריכה. הייתי בטוח, בטוח שהוא ישמח, אבל הוא בכה. שאלתי אותו, מה יגרום לחייזר לשוב לביתו ולהיות מאושר? הוא ביקש והבטחתי שנשאר חברים לתמיד. לא ידעתי איך בדיוק אפשר לשמור על קשר עם חייזר, אבל הבטחתי כדי שהוא יהיה מאושר. יש לי חבר חדש, הוא הגיע פתאום מן החלל החיצון. חבר קרוב, כתבה ריקי זקן. כשאתה קרוב, אני יכול לראות את צבע העיניים שלך ולומר שאלו עיניים שאני אוהב במיוחד. כשאתה קרוב, אני יכול לראות לך את הידיים ולשחק איתך משחק בשניים. כשאתה קרוב, אני יכול להזמין אותך לרקוד וללחוש לך באוזן שאני רוצה עוד שנרקוד. רק כשאתה קרוב זה אפשר, ואני יכול לתת לך חיבוק גדול מאתמול ולומר לך שזה חיבוק שאני אוהב במיוחד. וככה זה טוב שאתה קרוב. חבר אחר, כתבה ריקי זקן. יש לי חבר, יום אחד הוא הפסיק לדבר. הוא הפסיק לספר. הוא לא מגיב, לא יודע האם הוא מקשיב. והוא כבר לא מרשה לי לחבק, הוא לא מרשה לאף אחד להתקרב.
ואני יודע שבתוך הלב הוא אוהב. אני יושב צמוד אליו, אך רחוק, נוגע לא נוגע, לומד כיצד לשתוק. אני רק רוצה שהוא ידע לו שאני אוהב אותו. אני יודע, הוא שומע, שולח אליי מבט כפו ואצילי. ואצלו בישונים, כמו כתובות, המילים. לרוב הוא רק מביט בצללים. אני יודע שאת הזכוכית שהוא התקין סביבו היא שלו, והוא קובע עליה. אני יודע. ואני נשאר פה, לידו. אני רק רוצה שהוא ידע לו שאני אוהב אותו. חבר שמח תמיד משמח. כתבה ריקי זקן. חברי חושב עליי מחשבות טובות. חברי יודע לאהוב. בימים ובלילות חברי חושב עליי מחשבות טובות. הוא חושב איך לשמח אותי בכל מצב. ויש לו דרכים מיוחדות. אפילו פעם אחת הוא שר לי שיר על חצב. ואני אוהב שירים, אני אוהב את חברי הטוב והמרשים. כי תמיד תמיד הוא מצליח בבת אחת בין רגע אותי לשמח. והוא לא צריך להתאמץ, הוא מגיע מחייך. ואת השאר אני שוכח. בבת אחת בין רגע אני מחייך אליו בחזרה. אז אל תשכח, גם אתה. חייך לחבר ותראה איך. בבת אחת, בין רגע, הוא יחייך אליך בחזרה. אהבה עם מחשבה טובה. כתבה ריקי זקן. אני אוהב אותך מפריז עד ירושלים. ואני אוהבת אותך כפליים. אני אוהבת אותך עד הכוכבים, עד השמיים. ואני אוהב אותך, ואני שמח. אני אוהב אותך עד הירח. ואני אוהבת אותך לנצח.
אהבה היא מחשבה טובה. אהבה בין ידידים היא מיוחדת. אהבה בין ידידים, אהבה ולא אחרת. אהבה היא מחשבה טובה ונהדרת.